קבעתי פה מחר עם יא. אולי גם אני מאומץ? תפסי מאומץ. לא אמרת שגם המאי הזאת מאומצת? מיה. זה קשור. אולי לכל מי שיש מספר הוא מאומץ. מי מאומץ? אף אחד. מה? בסדר, אני באה. אימא. טוב, אני... If you wait for me, then I'll come for you. Although I have traveled far, I always hold a place for you. היי מאיה. מיה. טוב, בוא ניגש ישר לעניין, לא אין לי זמן לזה. אוקיי. כל מה שאנחנו יודעים זה שהידיים נפגשות עם מספרים, קורה משהו. ויש עוד משהו. מה? חלום? אה, נכון. חלמתי שארבע ילדים קשורים לקיר ולכולם יש מספר על היד. ומי אלה? לא יודעת, ראו רק את הפרצוף שלי, אבל אני משערת שזה שניכם. אז מי זה הרביעי? לא יודעת. אה, וגם גילינו שהיא מאומצת. באמת? גם אני. ומה איתך? לא יודע. אמא. היי רזי. אני צריך תמונות שלי שהייתי קטן. זה למשהו לבית ספר. מה? בשביל מה? את יודעת איפה יש? אני לא יודעת, תשאל את אבא. טוב, דבר עם אמא אחר כך, היא כבר תטפל בזה.